שלום, וברוכים הבאים לפרונטוק. מדברים על כל מה שבפרונט. ומעבר לו. נכון איתי, מה שלומך? אני נפלא, יונתן, מה שלומך? אני בסדר, הפעם באמת לא התראינו הרבה זמן. נכון. עברו איזה כמה שבועות, חודשים. כן, גילוי נאות אנחנו תמיד משקרים למאזינים שלנו. לא, אני בחיים לא שיקרתי. ישנים פה בסטודיו, פשוט מקליטים ככה, מרביצים פרק. כן, קרה, אבל הפעם באמת עבר קצת זמן, אז ספר מה עשית בזמן הזה. אני הייתי בארצות הברית. כן. וואו, מה, ביקרת את דוני? את דונלד. דוני. כן, ראיתי את המגדל שלו. וואו, דוד. בקטע טוב. איזה מהם? אתה יודע, אתה זה שמע, מה שאומרים על הידיים הקטנות שלו, סתם. לא, את המגדל בניו יורק היה... מגדל טראמפ. כן. מגניב. טוב, יפה. איך היה שם? כיף מאוד, כיף מאוד. יפה, ראית את האמפר סטייט בילדינג? כן, נגשת את הבילדינג? אתה יודע שהבניין כתוב בג'אווה-סקריפט? וואלה. ידעת את זה? כן. בריאקט. באמת? כן, אתה אומר כדי ליצור עשו use state, use empire. כן, עשו use effect וזהו. ועכשיו הוא לעולה הבניין כבר, אתה יודע, מעלית, עולה, יורדת. אני לא יודע לאן זה עולה. סיכונים של use effect, כן. אבל מגניב, נו, אז מה ראית שם? דברים גילית. על ארצות הברית שלא ידעת. אז עכשיו אני הרבה יותר גזען. סתם. אוקיי. סתם. אוקיי. סתם, מגניב מאוד, לא הייתי שם הרבה מאוד שנים. כמה? טוב, נספור רגע שנייה. 15. אוקיי, יפה. אז יפה, מגניב. יושב פה איתנו עוד מישהו גם, הפעם. יש פה איזה מישהו בשם כפיר. כפיר, מה אתה עושה פה? איך הגעת לכאן? שלום. איך הגעת לפה? איך אתה... קורקינט? אני חושב כן. אני חושב, אני ממש בטוח שקורקינט. מגניב, וואי. עם קסדה והכל. קסדה והכל. יפה. הקסדה של הברד שאני מסתובב איתה תקופה. של ציפורים. של ציפורים. יפה מאוד. אז ספר לנו, מי אתה? היי. שלומך, איך הגעת כבר אמרת. אז איך הגעתי? תודה שהזמנתם אותי, דרך אגב. בשמחה. תודה רבה. שמחנו. אז אני כפיר, מתל אביב, בן 31. אני מפתח במייקרוסופט. כפיר מה? אני חייב. כן. אחרי הפרק הקרוב, אני לא בטוח שאני ארצה to disclose that information, אבל אני מניח שזה יצא. אז כפיר שיינולץ. כפיר שיינולץ. כן. אני מפתח במייקרוסופט, עובד על מוצר שנקרא Azure Data Explorer. זה דאטאבייס append only לביג דאטה, אנליטי. סופר מהיר, סקייל מאוד גבוה, עלות מול ערך גבוהה, אופטימיזציה לכמויות דאטה ענקיות בלי לקרוא את התקציב. ממליץ מאוד, אם אתם כבר באז'ור, תגידו שלום. מגניב, מה, מגייסים שם גם? יש, לא יודע. תבדקו באתר של מייקרוסופט, אם אתם רוצים להעביר לי כוח, אני אשמח. כן, אתה רוצה שישלחו לך את זה כזה אני אוהב את הכסף המתוק. באוטלוק? אני אוהב את הכסף המתוק, והאוטלוק, כן, אני אשמח לקבל. בטימס. בטימס או באוטלוק? שניהם בסדר איתי, אבל אני גם מעדיף ישר בלינקדאין, זה יהיה הכי טוב. רגע, וואו. שנייה, קיבלתי פה איזו הודעה. שנייה, אני צריך לשלם. יש לי פה מדואר ישראל, קיבלתי הודעה. אוי. יש לי חוב. ככה, באמצע פרק? של, כן, $1.80, מה זה? אתה רוצה לשלם אותו רגע? כן. שנייה, אני אשלם, ואתה בינתיים תספר על מה באת. אוקיי. כי גם לי קרה משהו מאוד מאוד דומה, ואהבתי את הסגווי, מאוד. אז באמת באתי לדבר על תחביב קטן ומוזר שיש לי, על זה שאני מקבל SMS'ים פישיים, מוזרים, מפוקפקים, מכל מיני חברות שנשמעות לגיטימיות, כמו דואר ישראל, או כביש 6, כל מיני תשלומים סופר קטנים שאני צריך לשלם. ובמקום להתעלם ולהגיד, היי, אני לא רוצה להיכנס לבלק הול המוזר הזה, אני אוהב להיכנס ולמלא את הפרטים ולראות מה קורה. ככה את הפרטים שלך? קרוב לפרטים שלי. לא את הפרטים שלי, לא קרוב לפרטים שלי. פרטים פיקטיביים לחלוטין. אוקיי, מעניין. כן. בכללי... כשאני מקבל הודעה שהיא נראית מוזרה, כאילו, יש דרך לזהות את האתר שאתה עומד להיכנס אליו, או כמה דרכים, גם בלי להיכנס בכלל לאתר. נגיד, הודעות ממוסדות שאין לכם שום קשר אליהם, נגיד, הודעה מבנק מזרחי טפחות, שאתם בכלל גרים באנגליה, ואין לכם שום קשר לישראל.
או קישורים מקוצרים, כמו דידלי וביטלי, שהם בדרך כלל סממן מקדים לגבי סכם שאתה עומד להיכנס אליו. שגיאות כתיב, ישראל פוסט. כן. יפה. הרבה מאוד דוגמאות לדברים מדהימים ומתוחכמים מאוד שמאוד עובדים על חלק מהאנשים. אני לא יודע אם כולם, אין לי באמת סטטיסטיקה אמיתית, אבל אנשים נכנסים לזה ואנשים נופלים בזה. כן, סביר להניח. אחרת לא היו עושים את זה. אחרת לא היו עושים את זה, בדיוק. אז רציתי לספר איזה סיפור קטן על באמת הודעה שקיבלתי מדואר ישראל, מישראל פוסט ב-SMS, שיש לי חוב של $1.80. לא זכור לי שהזמנתי שום חבילה, אני לא... ישראל, מוזר, גם $1.80 זה סכום מוזר. וישר אמרתי, יאללה, נראה מגניב, אני אולי אקבל פה משהו, או שאני סתם אראה מה קורה, איך הפלואו שלהם עובד. אז נכנסתי לאתר. וכשנכנסתי לאתר, גיליתי אתר שנראה די טוב, די דומה לאתר של ישראל פוסט, דואר ישראל. הגעתי לעמוד נחיתה, בתוכו, הוא היה די סטנדרטי, היה בו טופס מילוי פרטים, שכלל שם פרטי, שם משפחה, טלפון, תעודת זהות, ומספר כרטיס אשראי כמובן, עם תוקף, 3 ספרות, כי חייב הרי. כן, ברור. חייב להזדהות. $1.80. בטח, כן, $1.80. זה המון כסף, אני חייב לשלם אותו עכשיו. ולידו כפתור סאבמיט, זה בגדול מה שהיה בכל העמוד הזה. מיד רציתי לבדוק מה קורה כשאני באמת ממלא את הפרטים, בצורה שגויה קודם כל, ובאמת ראיתי שאני מקבל קצת הודעות שגיאה, על זה שאני שם נגיד 1 בתעודת זהות, או 1 בכרטיס אשראי. לאחר מכן ניסיתי להשתמש במספרים שאמורים לעבוד, אבל הם לא אמיתיים. אפשר לחפש את זה בכללי בגוגל, לחפש פייק ID number, Israel, או לחפש פייק... יש איזה נוסחה גם, לא? בדיוק, כן, זה אלגוריתם לגמרי. פעם מימשתי את זה, באמת, עשיתי בגרות במחשבים, הייתי צריך לממש את הנוסחה הזאת. מעולה. יש איזה חישוב, הספרת ביקורת היא כזה מתווספת לחישוב, ואמור לצאת מספר עגול. בדיוק. שזה משהו, כאילו, תעודת זאת הכי ראשונה שאי פעם הונפקה היא 7 אפסים ו-18. כי מכפילים את ה-1 ב-2, וזה 2 ועוד 8, כאילו. וואו. זה בן גוריון. זה פלקס. כן, וואו, פלקס. זה קלאסיקי. פלקס מוגזם, בן גוריון. אדוני, אתה הגזמת. כן. אז דוגמאות לשני מספרים שעובדים, זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0, שיעבוד בתור תעודת זהות, וקרדיט קארד, כרטיס אשראי של קל, שהולך בתור 4000, וכל השאר אפסים, יעבוד אם אין שום ולידציה או אין בדיקה מול אתר סליקה כלשהו, מול שירות סליקה. זה לא סולק באמת. זה לא סולק באמת. פעולה אמיתית. עכשיו, בכללי אפשר אני אכנס לזה גם אחר כך, אבל מראש, בגלל שאני גם חושב בצורה זדונית כשמנסים לדפוק אותי, אז אני מנסה לחשוב ולהגיד, היי, אם אני הולך עכשיו לאתר סליקה, ואני באמת בודק את התעודת זאת, את הכרטיס אשראי שלי, זה עולה למישהו איזה סנט, זה עולה למישהו משהו. אז אם אני יכול לעשות את הדבר הזה שוב ושוב ושוב ושוב, ייגמר להם הכסף לצד השני. אז זה יכול להיות נחמד. לצערי, זה שהכרטיס אשראי האפקטיבי עבר, די הוריד לי את הרוח מהמפרשים, וגרם לי לחשוב שזה לא באמת הולך לאתר סליקה אמיתי. מילאתי את הפרטים, הוספתי את כל הפרטים הרלוונטיים, כן. והגעתי לעמוד השני והאחרון באתר הנחמד הזה. שזה תכלס עמוד שהוא כולו טופס אישור קבלת קוד סודי ב-SMS מהבנק, מה שהיית מצפה. אחרי שהכנסתי פרטים, אני מצפה לאיזה אימות כלשהו. כאילו, היה שם גם שדה של טלפון? אז לא, בעמוד הראשון כן, שכחתי לומר. סליחה, כן, אז זה היה גם טלפון בעמוד הראשון. וכשאתה עושה את זה, אתה עושה את זה כזה עם DevTools פתוח לראות את הבקשות? אז ברן הראשון אני פשוט רוצה לראות מה קורה. אחרי זה שאני באמת אנסה להבין איך ואיפה אני יכול להיכנס ולהבין מה אני יכול לעשות נגד האתר הזה, אז אני פותח את ה-DevTools וזה לשמחתי. האתרים האלה נורא קלים, כי הם באמת ממומשים בצורה הכי פשוטה שאפשר. זה מין כזה להעתיק את הסורס, להוסיף איזו פונקציה אחת ששולחת את הדאטה שלך, and that's it. אני קצת מקדים את המאוחר, אבל בהתחלה עוד לא חיפשתי שום דבר. פשוט רציתי לראות מה קורה כשאני מכניס את הפרטים שלי. אוקיי. אז הגעתי לעמוד השני והאחרון, שהוא היה טופס של SMS, של אוקיי, שלחנו לך SMS עם הקוד הסודי שלך, בוא תכתוב לנו מה הקוד.
יש לך גם איזה קאונטר של 10 שניות אחורה, של לקבל קוד חדש, במקרה ולא קיבלת את הקוד המקורי. נראה מגניב, נראה טוב. מיותר לציין שלא קיבלתי קוד בקוד המקורי, וגם שניסיתי לעשות שלח שוב, נראה ששום דבר לא נשלח. בשלב הזה בגדול אמרתי, אוקיי, הגיע הזמן להיכנס לקוד מקור, לראות מה קורה בפועל. ובכללי, כשראיתי את ה-SMS הזה, זה גם נתן לי, אפרופו החברת סליקה, ואיך אני מבזבז כסף לתוקפים שלי. כשנשלח SMS, אנחנו עוברים דרך איזה שירות SMS כלשהו, בין אם זה טוויליו או anything. טוויליו, לגמרי, טוויליו. אז שליחת SMS עולה איזה סכום מזערי של בערך 5 סנט, משהו כזה, אולי פחות, אולי יותר, אני לא כזה מעודכן, אבל בראש שלי זה 5 סנט. ואם האתר הזה שולח את ההודעה הזאת, וגם כשאני מסתכל על הסורס, ואני מנסה לעשות את זה, עוד לא הגעתי לשם בדיוק, אבל די הלכתי למקום של, אני אוכל להפיל את האתר הזה בצורה שאני פשוט אעשה להם מקס אאוט לקרדיט קארד. כי אם הם שולחים לי הודעה בעלות של 5 סנט, ויש לי עכשיו 20 בוטים ששולחים מיליוני הודעות בשנייה, או כמה שאני אצליח, עד שהרייט לימיט הכללי, הבסיסי, שמימשו או לא ימשו, יעצור אותי. אני אוכל to max out אותם, ודי לעצור להם את הסכם הזה, עד שהם ירגימו משהו חדש. אבל בינתיים זה יוצא טוב. לצערי, כשנכנסתי לסורס, לצערי ולשמחתי, כי הסורס הפתיע אותי לטובה, בכך שהקוד היה באמת יפהפה. הוא היה self-explanatory, קצר, מדויק, הערות בערבית, כל מה שאתה צריך כדי להבין איך שהאתר עובד. הסתכלתי גם מה קורה בפועל כשאני עושה את הסאבמיט הזה, ושאני מחפש, אוקיי, יש לי שלח שוב ויש לי את השלח עצמו. ושתי הכפתורים האלה מובילים לאותה פונקציה של רפרש לעמוד. משמע, הקוד שאנחנו מנסים לשלוח שוב, הוא לא באמת מנסה לשלוח שום דבר שוב, אלא פשוט עושה רפרש לעמוד. וגם כשאני עושה סאבמיט, אני עושה רפרש לעמוד. ובכללי עוד משהו מצחיק ונחמד, שבאמת אמרתי שהקוד היה יפה ומצביר את עצמו, אז גם ה-IDs של האלמנטים, הם התווספו להם פייק לואודר, פייק ספינר. צריך לאמץ את זה שאנחנו סקמרים, לאמץ את הרשע. ללכת על זה all the way, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, זה לא פה משהו אחר. לא, השאלה אם קל לתחזק. ככה יותר קל לך לזכור. זה הפייק ספינר. מישהו בא, הוא און קול, לא יודע מה לעשות. יש באג שבאמת זה לוקח אותי לשירות סליקה, מה קורה פה? באמת שילמתי את החוב שלי, מה זה? מה זה הקטע הזה? למה זה שולם? למה הכל טוב עכשיו? אז כן התאכזבתי לגלות שאני לא יכול לדפוק אותם, כמו שחשבתי שאני יכול לדפוק אותם עם ה-SMSים, ולעשות להם איזה ריפיט על ה-SMSים, אבל בגדול די הבנתי, מיציתי את העמוד השני, כאילו, כי לא ראיתי בגדול מה אני יכול לעשות עם הדאטה שיש לי בו. אז חזרתי לעמוד הראשון, והפעם עם קצת יותר פוקוס על ה-Dev Tools, וספציפית על ה-Network Tab. פתחתי את ה-Network Tab, ועם אותם פרטים שהזנתי קודם, ניסיתי לעשות שוב את הבקשה. ראיתי שהפוסט, הבקשה עצמה, נשלחת לא לאותו דומיין, או לא לדומיין של ישראל פוסט, או שום דבר מזה לא קורה, זה לא... אין שום דבר שנראה כמו תשלום לגיטימי. זה נראה, או שליחה לגיטימית. מה שקורה בפועל זה שימוש ב-API של טלגרם, לשלוח את ה-payload שכתבנו עכשיו, זאת אומרת את השם, שם משפחה, מספר טלפון, אשראי, תעודת זהות, הכל הולך לאיזה ערוץ טלגרם, כלשהו. ממש עושים ישירות מהקליינט, מהדפדפן, לטלגרם? עם API טוקן שלהם, שהם יצרו עבור השירות הזה. וואו, איזה מוגזם. כי אפילו לא שמו איזה פרוקסי, כאילו כלום. כלום, שום דבר, ישירות לטלגרם. וואו. קצת משחק על האתר הזה, וניסיונות לבדוק האם יש איזה רייט לימיטינג, הראה שדי אין כלום. זה נראה כמו ממש API שאתה יכול לשלוח ולהשתמש בו לטלגרם, כאילו אתה מימשת לעצמך איזה בוט קטן או משהו. וכשעשיתי עוד ניסיונות בצד, נגיד לקחת את הבקשה הזאת שעשיתי ולעשות לה רנדומייז לכל מיני חלקים בה ולשלוח, נראה שהכל טוב. אז במקום בתכלס, איך שסגרתי את כל ההרפתקה הזאת,
היה ליצור עוד איזה 10-20 בוטים, ששולחים 10-20 הודעות בשנייה לשירות הזה, ובגדול קיוויתי שהעמוד טלגרם הזה, הערוץ טלגרם פשוט יופצץ, והוא יהיה בלתי שמיש, לפחות עד לסכם הבא, שהם יצטרכו להפעיל מחדש, או לפחות לערוך בקטנה את הסורס קוד שלהם, ולנסות להתאים את הדברים שיתאימו מחדש. אז כן, זה לא היה... לא הצלחתי במשימה המקורית שלי של באמת לדפוק אותם כמו שרציתי, אבל יש איזה משהו כיף ומרצה, בכך שאתה נותן את הנקמה הקטנה שלך, אפילו שהיא מאוד לייט ולא פלילית ונחמדה. כן, גם הם לא... הם פושעים, אז הם לא התלוננו על... כאילו, למי הם ילכו בדיוק עם זה? לגמרי. לא, אבל זה הקטע שהרבה פעמים אתה בסופו של דבר נוקט במעשים פליליים, בגלל שניסית לצאת ה-good guy. אז פה, לשמחתי, ובכללי גם אנחנו פה בפרונטוק, וכאילו, לא השתמשתי בשום דבר חוץ מה-DevTools. בהתחלה זה היה בכלל ניתוח מאוד מאוד שטחי של האם זה אתר סקם או לא, מה קורה, מה הפלואו. אני מבין, אני מסתכל על ה-UX, אני מסתכל על האתר עצמו, לראות איך הוא זז. אחר כך, כשפתחתי את ה-DevTools, בגדול הבנתי את הכל, פלוס יכולתי לעשות לאתר דברים אתה יודע, לדפוק אותו. כן, לא, זה מגניב. מאוד. כאילו, האמת שאני נזכרתי שאני נתקלתי פעם במקרה כזה, ואני סתם קראתי באינטרנט מה אפשר לעשות, כי כן, אתה יודע, אתה פועל, שולח, כאילו, לא יודע, שולח בקשות ודברים כאלה, תיאורטית, זה לא הכי אידיאלי, למרות שכמובן שהם סקאמרים, וכנראה מגיע להם. כן, זה קצת גרייזון. כן, אז רציתי לדעת כזה מה הדרך הלגיטימית במרכאות לפעול לגבי זה, וכאילו יש לך בישראל את המערך סייבר. לגמרי, לדווח. זהו, אתה יכול לדווח, והאמת שיצא לי פעם אחת לעשות את זה. כאילו, היה איזו הונאה, עשיתי, ואז קיבלתי מהם הודעה, כן, אנחנו מודעים לזה. כאילו, עוד כזה ממש במשפט, הם כזה, כן, אנחנו מודעים. וואו. לאתר, ואני כזה, אוקיי, אתם מודעים, אבל קיבלתי את זה הרגע, וזה עדיין עובד. אז כאילו, אז אולי דווקא מקרים כאלה של ויג'ילנטיז, מה שנקרא, איך אומרים את זה בעברית. כן. יש לזה... כל מיני בטמנים כאלה. כן, אני ישר חושב על האביר האפל, אבל לא ראיתי את המדובב, לצערי. אז זהו, אז נשאר סוג של ויג'ילנטיז לבוא ולנסות להפיל בעצם את האתרים האלה ולמנוע את ההונאות. כאילו נראה תכלס, מה מערך סייבר באמת יכול לעשות? כי בסוף עושים לזה הוסטינג באיזה מדינה לא קשורה. כן. זה לא שלישראל באמת יש סמכות עכשיו לבוא ולבטל משהו שהוא הוסט במקום אחר. לגמרי. אין לך מה לעשות עם זה. אבל כן יש לך... סליחה שאני... יש כן דבר שאפשר לעשות עם זה, זה לדווח לחברות של הדומיין שנמכר. הרי בסופו של דבר, הסקמרים קונים את הדומיין הזה מחברה לגיטימית, בין אם זה GoDaddy או whatever, יש המון, כאילו... Namecheap. Namecheap, בדיוק, זה מה שרציתי לומר. כי הם הכי זולים, ולמה לא בעצם? הם לגיטימיים. ואז הם עושים את הביטלי ו-whatever שהם כאילו משנים את הלינק. אבל כן, החברות דומיינים מודעות ומנסות כמה שיותר מהר להוריד את הדברים האלה. נגיד, היה לי איזה סקם שלחו לי לפני כמה ימים, אני אפילו כבר לא זוכר, אבל זה היה גם בסטייל ישראל פוסט, כביש 6, ואמרתי, טוב, אני אחכה עם זה, כי זה מגניב, אני אבוא לפודקאסט וכבר עשיתי עכשיו, וכאילו, חיכיתי איזה 3 שעות עם ה-SMS הזה, וכשנכנסתי כבר לא היה אתר, כבר האתר דווח כפישינג, כסקם, וזה אפילו לא היה כי מישהו דיווח, אלא פשוט המנגנונים של החברת דומיין, הם פשוט כאילו סרקו את האתרים שלהם, ואת מה שנרשם, אמרו, היי, זה נראה לא טוב. אז הם כן עושים פעולות פרואקטיביות, אבל לפעמים זה באמת חומק מהם. אז צריך לשים לב. יפה. זהו, תכלס אפשר באמת לעשות איזה סורק אוטומטי שזה, כן. לחלוטין. כן, זהו, אני בטוח שגם, כאילו, יש כזה כל מיני חברות שמתעסקות בתחום. בדיוק, כן. אז נשאלת השאלה, כאילו, נגיד אתה עכשיו בתוך האתר, דיברת קצת שבאמת הסתכלת כזה על הפלואו שלו וזה. ואתר דואר ישראל הוא לא בדיוק האתר הכי חדשני, יצא לי בדיוק להוציא איזשהו משהו מהמכס שם, לא תענוג גדול. אז איך נגיד ב-UX של האתר הבנת שיש פה משהו סקמי, או מה בתוך האתר עצמו נתן לך איזשהו... אז בתוך האתר, נגיד, יש דרכים... אני בתכלס מראש כבר הגעתי ואמרתי, זה כנראה סכם גם בגלל הסכום שהם דורשים, וגם בגלל הביטלי והדידלי ווואטאבר.
אבל יש גם דרכים ממש לקחת פעולות על אתר שאפילו לא נראה כמו סכם, הוא יכול לראות מעולה, אבל אם אתה פתאום תיכנס ותשנה את המצב שלו במקום לשנות את הרזולוציות שלו, או להפוך אותו למובייל. ואז אתה יכול לראות שהי, פתאום האתר לא מגיב יותר, או פתאום הוא נראה לא רספונסיבי, או שהפונקציות בו פשוט הפסיקו לעבוד. אז זה משהו שמפתחים לדעתי יכולים לעשות די בקלות, פשוט לשחק טיפה עם האתר, לשים אותו על נגיד ה-throttling של האינטרנט, גם לשים אותו על very low ולראות מה קורה, פשוט כאילו. אז כן, זה לשחק כאילו דרך ה-UX עצמו, ומשחק קצת קטן עם האתר, נגיד הוולידציה של לשים תעודת זהות לא אמיתית ולראות מה קורה. זה יכול לעבוד אולי באתרים לגיטימיים, אבל היית מצפה למשהו שיעבוד בצורה שונה. או נגיד הכרטיס אשראי, הייתי מצפה שתהיה הודעה לחברת הסליקה, שתוציא פוסט, אבל בפועל זה לא קורה. אבל כן, בכללי הם גם די מתוחכמים. כאילו, אנשים שהם לא מצפים לסכם, פשוט אומרים, היי, אני הזמנתי, אני מזמין כל הזמן חבילות מאלי אקספרס וכאלה, וזה לא עולה הרבה, אז יאללה, בוא נשלם. סביר מאוד שהם יפלו. כן, אני חושב שאולי סימן די טוב, אם נגיד ואתה לא מפתח, אם פונים אליך עם איזה טופס של הדואר, אז סביר להניח שהם צריכים לדעת איזושהי אינפורמציה עליך. כאילו, אם הם שלחו לך SMS, אז הם צריכים לדעת כבר את הטלפון שלך, למשל, כן? הם צריכים לדעת את השם שלך, משהו עליך, נגיד על החבילה, בטח יש פרטים מסוימים, כן? כן, מזהה נגיד. זהו, אז תיכנס לטופס, הגיוני שהטופס כבר סוג של ידע מי אתה. לגמרי. אז זה אולי אינדיקציה טובה, אם אני פותח טופס והוא ריק לגמרי, ואני מספק את כל הפרטים, אז אולי זה איזושהי אינדיקציה כזה שהיא לא רק למפתחים. כי מפתחים נראה לי באמת, לדעתי לפחות יהיה להם יותר קל לזהות. כי גם אתה יותר שם לב כזה, סתם עם ה-CSS כזה, וונקי קצת באיזשהם מקומות, או שההתנהגות מוזרה, או לא יודע, דברים לא נראים באמת כמו האתר האמיתי. אתה יכול גם לפתוח אותו, הדומיין, או כאילו יש המון דרכים שהמפתח יחשוב עליהם, אולי הבן אדם הממוצע שעכשיו עושה משהו תוך כדי, אז אולי יחליק את זה, אבל נגיד, אם האתר לא יודע מי אני, זה כזה צועק את זה שיש פה איזושהי בעיה, כן? נגמרי. כאילו גם כביש 6, כאילו עכשיו תפסו נגיד את הרכב שלי. כאילו יש לרכב שלי, לא יודע מה, צריך לשלם עכשיו. אז הגיוני שהוא ידע מה המספר רכב שלי. נגמרי. ואם זה לא רשום לא בהודעה ולא בלינק, אז כנראה שזו איזושהי אינדיקציה די טובה, כי זה כבר משהו שהוא הרבה יותר קשה כנראה טכנולוגית, לייצר עכשיו לינק לכל אחד ולדעת בדיוק למי, כאילו הם לא יודעים, נכון? הרי כל הסכם בנוי על זה שהם סוג של מנחשים. כאילו הם מקווים שאתה מישהו שמזמין בדואר ישראל, מישהו שנוסע בכביש 6. בדיוק. כאילו הם מנסים לקלוע לכמה שיותר אנשים, והם לא באמת יודעים מי אתה. כן. אז זה נגיד סכם שתכלס קל לזאת. מצד שני, יש את הסכם אולי האינדיבידואלי, שאולי פחות ניכנס אליו, אבל זה גם מעניין. כאילו, באמת הם כן יודעים את כל האינפורמציה, ושולחים לך משהו אישי. אז זה באמת, בסכמים האלה, ההבדל הוא באיכות, שאם אני מנסה לתקוף מישהו אינדיבידואלי, זו מטרה באמת איכותית, אז אני אעשה הכל ואברר הרבה מאוד פרטים לפני. לעומת סכמים שכאלה, שהם יותר כמו מבצעי הדברה. כמו וירוסים שהם פשוט מדביקים את מי שהם יכולים, ולא משנה להם מי ואיך ומה נדבק, הם פשוט רוצים להגיע לכל מחשב שהם יכולים. אז בגדול גם פה, הם לא מצפים שכולם ייפלו בפח הזה, אבל מי שנופל, הוא נפל. כאילו זה כבר לא משנה שהגיעו אחרי שהם הגיעו לטלגרם, הם עשו את שלהם. לא משנה אם מישהו חושד או לא חושד או whatever. ועוד משהו קטן, גם התוכן של ההודעות, הרבה פעמים זה call to action מאוד מאוד מפחיד. תשלם עכשיו, יש לך חוב הרגע, האקאונט עומד להיות מושעה. אז זה גם איזה טייל. תכלס, אז כזה דיברת על הרבה מאוד טיילס שיש להם, ונשאלת השאלה, אז למה, הנה, יש לנו היום AI, אז כזה זה יותר שאלה פתוחה, האמת, כי זה קצת פילוסופית, אבל איך הם לא השתפרו? אפשר לעשות וייב קודינג לאתר קצת יותר אמין, אולי יותר ריספונסיבי, יותר עם UX קצת יותר הגיוני באמת. למה נראה לכם אנחנו עדיין תקועים באתרים יחסית כזה סטטיים ולא מרשימים במיוחד? זו שאלה מצוינת. אני חושב שיש הרבה סיבות לזה. אחת מהן היא מן התורת לוחמה של איך הם עשו את זה עד עכשיו. זאת אומרת, יש לי דרך די פשוטה לקחת אתר, להסתכל על הסורס שלו, להעתיק הכל, להדביק, לשים איזו פונקציה אחת שיכולה לשאוב את המידע, and that's it, סיימתי. זה נראה די טוב. אני מסכים איתך ששימוש ב-AI יכול לשפר את זה פלאים, אבל לא כל הסקמרים והמשתמשים והמפתחים הולכים בכלל לכיוון הזה. שאלה מעניינת. למה אתם חושבים בעצם
אולי הם חושבים שזה קצת אוברקיל, כאילו עכשיו ללכת כזה רחוק. בסוף יש להם סכם שעובד, הוא הוכיח את עצמו. כאילו, אתה בא ויורה לכל הכיוונים, מישהו בא ואשכרה שולח לך פרטים. זה עובד, זה הוכיח את עצמו. אתה יכול להוסיף לזה עוד דברים של AI, אבל כנראה שאתה לא צריך בכלל. כאילו, זה אולי שאלה של צורך. לגמרי. כאילו, זה כנראה מספיק טוב, ומי שזה לא עובד עליו, כנראה שגם אם האתר היה קצת יותר טוב, אולי זה לא עובד עליו. זהו, גם מה שאמרת, שנגיד חיכית כמה שעות ללינק, ואז משהו נעלם, אז אני אומר, אולי הרבה פעמים זה משחק כזה של האתרים האלה לא שורדים הרבה, זו אופרציה של לבנות מהר, לפרק מהר, ולהמשיך לדבר הבא כזה. לגמרי, לגמרי, זו תיאוריה יפה ונכונה, אני מניח. כן, וגם אולי הם לא באמת יודעים לעשות את זה, אולי הם פשוט לוקחים איזה טמפלייט של אתרים, כן? כאילו, יש בסוף בכל העולם הזה מרקט פלייסים שלמים של בוא תיקח אתר קלון של ישראל פוסט, כן? אז אתה יכול לקנות אותו איפשהו ולהשתמש בטמפלייט הזה. בול, כן. זה גם נראה לי עולם שלם שלא דיברנו עליו, אבל... כן. כן, כאילו תכלס, אתה לא צריך AI, אתה פשוט יכול לשלם למישהו שכבר עושה טמפלייט, יש משהו מוכן, כנראה מספיק טוב. כאילו, אני לא יודע איפה עושים את זה בדארק ווב. אני חושב על פייבר, אני הולך תביא לי את הסורס קוד של ישראל פוסט עם פייק איי-דיז. אני חשבתי יותר כזה דארק ווב פורום כלשהו, שאתה מפרסם, יש לי 20 אתרים ישראלים, קופי, קחו ותגנבו מידע כזה. זה מעניין. אפשר לחקור קצת בתור, להיכנס לדארקנט ולראות מה קורה שם עם ישראל פוסט, לעשות איזה חיפוש, לא יודע איפה, בסילקורד? לא משנה. כן. אפשר. קול. אז תכלס דיברנו על זה שאנשים באמת נופלים בזה, כאילו, גם אפילו משהו כמו שקל 80 בדואר ישראל, או כביש 6, אז למה לדעתך, כאילו, באמת, כאילו, אני חושב שיש סיבה אחת קלאסית שפשוט אנשים לא מוכנים, נכון? שכזה תופסים אותך באיזה רגע שאתה לא מרוכז, ויאללה. ואתה ממלא פרטים. כאילו, יש עוד סיבות שאנשים נופלים, וכאילו, פשוט מאמינים יותר מדי. נראה לי, יש עוד משהו שדיברנו עליו לגבי שרשורים קיימים, נגיד. כן, נכון. זה מעניין, כאילו, אתה יכול לספר על זה? בטח. אז באמת יש טכניקה די מגניבה של סקמרים שהם מצטרפים לשרשור כבר קיים. נגיד אתה עכשיו מול ישראל פוסט, באמת אתה מקבל הודעות, SMSים על דברים שבאמת הזמנת, או נגיד, ניקח לדוגמה חברת שליחויות, ששולחים לך הודעות של, היי, הנה המשלוח שלך הגיע, בוא תאסוף אותו מגן העיר, לדוגמה. ופתאום אתה מקבל עוד הודעה, שגם יש לה טמפלייט נורא דומה, אבל זה לא הם פשוט הצטרפו לשרשור הזה, וזה נראה סופר הגיוני, ושבן אדם פותח הודעה משרשור שכבר מוכר, הגיוני, אמין, אני כבר עבדתי מולם, אז למה שאני לא אעשה את זה שוב? זה ממש, כאילו, מבחינתי, זה כמו לעבוד מול בן אדם שכבר עבדתי איתו בעבר, אבל אז פתאום, אחרי 20 פעמים שהתממשקנו, בפעם ה-21, הוא פתאום ירמה אותי. וזה לא צפוי, ואנשים נורא מנסים לסמור, יוצאים מנקודת הנחה הזאת של אני סומך על בן אדם, אני כאילו רוצה, מחפשים את הדבר האמיתי שעובד. זהו, יש לך כזה thread עם כביש 6, נגיד, של באמת נסיעות שעשית, ואז פתאום, יש לך חוב לכביש 6, ואז אתה כזה, רגע, יש פה את האמינות של thread אמיתי, ויש לינק שהוא לא אמיתי. בדיוק, זה בדיוק זה. כן, מעניין באמת איך אתה מצטרף לפרד קיים כבר, כאילו איך עושים דבר שכזה. אני באמת לא יודע. זו שאלה טובה, כן. בסוף הרי זה נראה לי לפי המספר טלפון, אז כנראה אתה יכול איכשהו לשלוח משהו אחר במקום המספר טלפון. אני חושב שיש שירותים כאלה שאתה יכול באמת לשלוח לאיזה שם, מספר מסוים. פשוט שם נראה לי. בדיוק, זה השם. ואז, אבל זה הקטע המגניב שהוא באמת לא יוצר לך עוד הודעה, אלא אומר, טוב, אני עושה מרג' כי יש לי כבר שם שקיבלתי, ואין שם איזה זיהוי חד-חד, כאילו, זה מטורף, שזה ככה. זהו, אפשר לעשות ספוף אבל להרבה דברים, נכון? אפשר גם לשיחות תיאורטית. בטח. בטח. קול. שזה גם מעניין, כי יש עולם שלם של, כאילו, מה שדיברנו עליו זה עוד סכם יחסית פשוט, שבאמת עובד על הכמות, אבל יש לך גם עכשיו, במיוחד עם עולם הזה של AI, אתה יכול עכשיו לזייף קול, נגיד. אתה יכול לזייף תמונות, לזייף סרטונים. בטח. כאילו, כמה אנחנו רחוקים עכשיו מסכם, נגיד, כזה בסקייל גבוה, למשל. של, לא יודע, מתקשרים אליך מכביש 6, ואומרים לך, יש לך חוב, ואתה בטוח מאמין יותר בטלפון, כן? בטח.
כן, האמת, בטלפון הרבה פעמים עם נציגי שירות של כאילו חברות אמיתיות, אתה כזה, לא יודע, שולחים לך אסמסים, אתה צריך לתת כזה פרטים מאוד אישיים על החשבון, זה מאוד מאוד... לגמרי. גם עדיין מבקשים בטלפון מספר אשראי ושלוש ספרות. תמיד מלחיץ אותי לעשות. מלחיץ נורא. אני בדרך כלל מבקש לינק שישלחו לי כדי שאני אמלא את זה באופן פרטי. וכן, הם לא מוכנים בכלל לתגובה הזאת, ואומרים, אין לנו, וזה מכניס אותך למין צומת מוזרה, שאתה אומר, רגע, אני נופל עכשיו לסכם, אני התקשרתי ואני נופל לסכם, זה... זהו, אני תמיד כזה עושה דאבל צ'ק למספר, לזה, אבל זה... לגמרי. אז דיברנו על דואר ישראל ועל כביש 6, אבל מעניין אותי בכללי, נגיד. אני מסתכל על אתר, אז אני לא זוכר אם דיברנו על זה או לא, אבל יש את הנראות שלו, יש גם את העניין של דומיין, כאילו ביט.לי בסוף מעביר אותי לאיזשהו אתר. אבל אני יכול, כאילו זה משהו גם נפוץ שסקמרים עושים, שנגיד עושים אתר שהוא מאוד קרוב, נגיד בדומיין. בטח. שהדומיין כזה, סתם יש לך את חברת חשמל, אז נגיד יש לה דומיין קצת מוזר, כן, שהוא IEC. IEC. כן. זאת LEC. כן, אבל נגיד סתם, סקמר יכול לבוא ולקנות את חברת מקף חשמל, כן? כאילו, וזה יראה לך לג'יט, אז... לגמרי. אז זה גם איזושהי שאלה, כאילו איך מתגוננים מזה. זה קשה, וצריך להיות אלרט, באמת. צריך להבין שאתה... כן, גם בתור מפתח נראה לי, אתה רואה חברת חשמל, אתה כאילו, לא יודע. לגמרי. אתה צריך לחפש כזה בגוגל, כזה חברת חשמל, ולהגיע לבד. לגמרי. וזה נראה לי רק האינדיקציה היחידה, לא? לגמרי. זה נראה גם נורא דומה למקור, וזה באמת נראה כאילו הכל נכון שם. בכללי, יש עוד כל מיני מטריקות שאפשר לבדוק בתור מפתח, גם על הנטוורק בעיקר, נגיד כאילו שאין CSP, זה גם חלק מסקמים, כאילו, לא אכנס יותר מדי, אבל Contact Security Policy Headers שמונעים ממך לשתף את המידע הזה עם חברות, אתרי צד שלישי, או לצאת מהדומיין הנוכחי הזה שאתה בו, אז האקרים מאוד מאוד רוצים לצאת מהדומיין הזה שאתה בו עכשיו, או לא בהכרח לצאת, אלא משקיעים אפס מאמץ בלממש דברים נורמליים. כן, הם לא חושבים בכלל על סקיוריטי. לגמרי, חושבים על איך לשבור. זהו, בדיוק. כן. למרות שיש גם אתרים לגיטימיים שלא חושבים. נכון. גם קורה לא מעט. נכון. אז לא יודע אם זו האינדיקציה הכי טובה. לחלוטין. מגניב, טוב, אז למדנו פה הרבה על סקמים, ואולי אפילו יותר חשוב מזה, איך אולי להחריב כאלה, אם אפשר. כן. אז מה מבחינתך הבשורה הלאה? מה היית רוצה שיקרה בעולם הזה? אל תעשו את זה. זאת אומרת... אל תיפלו בפח. אל תהיו סקאמרים, או... איזה מהחלקים? אל תהיו סקאמרים, וגם הייתי מציע לא לנסות לשבור אתרים בעצמכם, כי זה יכול להגיע לרביט הולס מוזרים, ואם אתם כבר עושים דברים דומים, לעבוד מסנדבוקס, לעבוד מאיזה מכונה וירטואלית מורחקת, מבודדת, שלא תשפיע על ההוסט, שלא תשפיע עליכם. להשתמש בשירותי צד שלישי, כמו Whois ו-URL Void ו-Scam Advisor, לשים את האתר, לשים את הדומיין ולראות אם מישהו דיווח על זה בזמן האחרון, לראות מתי הדומיין נקנה, להבין אם זה פישי או לא. וכשאתם מגיעים למצב כזה, פשוט לדווח, בין אם זה הסייבר... כן, רשות הסייבר. תודה. כן, תודה. או ממש לדומיין, לחברת דומיין עצמה, GoDaddy, Namecheap וכו' וכו' וכו'. זה עושה פלאים וזה עוזר להרבה אנשים, ובכללי הפרואקטיביות הזאת היא טובה, אבל... זה מצחיק. זה מצחיק. מה, לפעמים אתה רואה שם, אמרת שיש קומנטס בכל מיני שפות ודברים כאלה. לא, נראה לי גם הקוד עצמו לפעמים מצחיק, נכון? כאילו, הם לא כותבים בריאקט, זה כזה סתם איזה JavaScript, כזה פייק משהו. בטח, jQuery. זה ממש סממן להי, זה סקם. אני עומד ליפול בסקם עכשיו. כן. יש כאלה שמשתמשים ב-jQuery, גם מפתיע, אבל... משועבדים לזה. יש כאלה, כן. בסדר, זה הריאקט של פעם. נכון. זה היה מאוד כיף פעם. זה יפה. אז אם אנחנו כבר מדברים על פעם, אז יש פה מקום של פעם בחיים, שנקרא Google for Startups. הופה. שמארח אותנו. פעם נוספת, גם פעם בחיים שלנו. כשהם שולחים לי מייל עם לינק, אני ישר לוחץ. כן. האמת שהם בדיוק שלחו תזכורת על הסטודיו הנפלא שאנחנו נמצאים בו, שיש בו... מה יש בו, כפיר? יש פה מיקרופונים, קירות, מצלמות, כן, מאוד קוזי, אני מרגיש בבית. Are you sure? כמו המיקרופון? מיקרופונים של שור, הרמה הכי גבוהה.
אז שוב, תודה לגוגל פור סטארט-אפס שמארחים אותנו עוד פעם, ותודה לכפיר שבא לספר לנו, סיפור ממש מעניין, שלא מעט אנשים נפלו בפח, אני עוד בסדר, ניצלתי, למרות שהייתי קרוב כמה פעמים, כי באמת זה מטעה, זה מטעה, כאילו גם נראה לי האיש הכי חכם בעולם, אם הוא עסוק במשהו אחר, הוא יכול ליפול בזה, כי זה כזה good enough, אז תיזהרו, ותודה איתי. תודה יונתן. אנחנו היינו פרונטוק. כל מה שבפרונט? כן, דיברנו על כל מה שבפרונט. טוב. ומעבר לו. וואו, זה היה ממש... זה עבד. הצלחנו את זה. nailed it. יאללה.